היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים. היום אני מכין חצ'פורי, מתכון למאפה מהמטבח הגיאורגי, המתכון של מלי מאירוב. בואו מיד נצא לדרך. לקערת המיקסר אני שופך 3.5 כוסות קמח. אני עובד עם הוולישה. כף אחת של שמרים יבשים. אני מערבב כף אחת של סוכר, כפית מלח, כפית לא שטוחה ולא שמנה, שתי כפות שמן, וכוס אחת של חלב בטמפרטורת החדר, ואני אלך כל עד שאני מקבל בצק נעים ורך. לאחר שנוצר גוש בצק אחיד אני מפסיק את פעולת המיקסר, לא צריך ללוש יותר מדי, סך הכל אני אשאר 3-4 דקות, זה הכל. אתם רואים, קיבלתי כאן גוש בצק. עכשיו אני נותן לו להתפוח במשך כשעה, אפשר טיפה לשמן אותו שלא יתייבש אם אתם רוצים. כשעה אני מוציא את הבצק, הוא לא כל כך תפח בגלל מזג האוויר, מחלק אותו ל5 חלקים שווים, 5 כדורים. נשקול אותם שהם יהיו שווים. כן, חתכתי ל5 כדורים שווים, אני מכסה אותם, משאיר את זה ככה במשך כ10 דקות. בינתיים, תראו כאן בצד, הכנתי לי 0.5 כוס של גבינה צהובה מגורדת, 0.5 כוס של גבינת חמד, ניתן לקנות אותה בסופר, 0.5 כוס של גבינה מלוכה, וחמאה, 100 גרם חמאה תכינו לכם, תחתכו אותה לקוביות קטנות ותפצלו, 30 גרם תשימו בצד ועוד 70 גרם תשאירו בקוביות, תכף נשתמש. אוקיי, עברתי למשטח עבודה יותר נוח ולאחר כ10 דקות לוקח מערוך ואני מרדד את הבצק. משהו כזה בערך. עכשיו אני ממלא בפנים מהמילוי שהכנתי, קצת גבינה צהובה מגורדת, קצת גבינת חמד, קצת גבינה מלוכה, שתי קוביות של חמאה, ואני סוגר את זה פשוט לכדור. סוגר היטב. אפשר להפוך את זה לצד השני, לתת קצת רידוד. יותר מדי, זהו. הנה לכם חצ'פורי אחד מוכן. עכשיו אני מניח אותו עם התפר כלפי מטה בתבנית אפייה, נייר אפייה משומן, ואני מורח מלמעלה
ביצה שערבבתי עם כפית מים, והחימה שימסתי קודם, ה-30 גרם חימה, מורח מלמעלה. ככה אני עושה עם כל חמשת הכדורים שהכנתי. אוקיי, סיימתי עם כל החמישה, עכשיו אני מכניס אותם לתנור. תנור שחיממתי מראש ל-200 מעלות ל-10 דקות. לאחר 10 דקות אני מוריד את הטמפרטורה ל-170 מעלות עד שהם מזיבים. כאמור, לאחר כ-10 דקות אני מוריד את הטמפרטורה ל-170 מעלות. חצ'פור יצאו מהתנור בערך רבע שעה עד 20 דקות, הם היו בסך הכל בפנים. לא כולם הזיבו באותה מידה. עכשיו מיד עם היציאה מהתנור אני מורח בתערובת של חמאה מומסת עם קצת שום קטוש. אפשר רק חמאה אם אתם לא אוהבים שום. אני מורח מלמעלה. אוקיי, אז תודה רבה למלי מאירוב. מרחתי עם החמאה והשום מלמעלה. תנו להם קצת להתייצב ולהתקרר, ואז תוכלו להתענג להם, אפשר לשמור אותם גם בהקפאה. תודה רבה לכם על הצפייה ולהשתמע. ביי ביי.